אנחנו מאוד אוהבים לארח, ומאז שאדום נכנס אלינו הביתה, קודם כל הוא תפס את כל התשומת לב, אבל מעבר לזה זה כל כך כיף לבשל בו, והוא כל כך מדויק, והוא מוציא מנות שאי אפשר לחלום על לעשות אותם בתנור הביתי, מלחמי מחמצת ועד פיצות ופוקאצ'ות ודגים ובשר וירקות ובישול ארוך ועישון, הכל. הטאבון מצויד במדחום דיגיטלי סופר מדויק שמחווה את הטמפרטורה בתוך התנור, כך שאפשר לראות באמת איפה אנחנו נמצאים בכל שלב של הבישול להגיע לתוצאות סופר מדויקות. הטאבון מגיע ל-450 מעלות תוך כ-45 דקות, שזאת הטמפרטורה האידיאלית לאפייה של פיצה נפוליטנית, טמפרטורה שאי אפשר להגיע אליה בתנור ביתי, שמגיע ל-250 מעלות בירידה. התנור הזה מאוד קל לתפעול, מאוד נגיש, הכל נשלט, הכל מבוקר. לסיכום, הערת אזהרה, ברגע שהטאבון הזה ייכנס לכם לחיים, האורחים לא יפסיקו להגיע, והפיצות יזרמו, ויהיה קשה לאזן את הדיאטה.